יצרן תקשורת, אין. מלך, נו. אנחנו אומרים שלום לאבי ימיני, פשוט, יושב ראש ארגון מורי הנהיגה בחולון. ניתן למטוס לעבור, אנחנו בלייב. זו הודעה חשובה לציבור עובדי הנהיגה בחולון ובכלל. בבקשה, אבל בוא נספר, אנחנו בכלל באנו לגמר של מאמנת, נכון? ותוך כדי נפגשנו. ועכשיו, הודעה חשובה, דבר. קודם כל, תלמידים יקרים, כמו שאתם יודעים, מצב מבחני הנהיגה, מצב הטסטים הוא בכי רע. זמן המתאום למבחן נהיגה הוא כ-4 חודשים, מינימום, ויותר. הדבר אינו תלוי במורה הנהיגה, ומורה הנהיגה לא יכול לעשות מאומה בעניין הזה. אנחנו תלויים במשרד התחבורה, שעומד עכשיו בפני רפורמה שעתידה לצאת בחודשים הקרובים. יש פרסומים גם בתקשורת בעניין הזה, ואנחנו עושים את המקסימום כדי לתת עם, את השירות הכי טוב לתלמידים שלנו, עם כמה שאנחנו, אנחנו אומרים, ידינו כבולות. סליחה שאני אדבר, אני חייב לשאול משהו. זאת אומרת, עכשיו כל הנערים שצופים בנו שאמורים לגשת לטסט, שאתה מדבר גם, תגביר את הכל שישמעו, כי אנחנו בשטח, כל מי שאמור לגשת לטסט עכשיו, אז מה, זה בסכנה? אם הוא לא קיבל תאריך, אין לו סיכוי לקבל תאריך עוד 4 חודשים? מי שנכשל בטסט, ימתין 4 חודשים. מי שלומד נהיגה צריך לקחת בחשבון שאם הוא עבר תיאוריה, מהרגע שהוא נתן למורה שלו את התיאוריה, זמן ההמתנה הוא 4 חודשים, ככה שאין טעם לתקתק מה שקורה עם התלמידים. לתקתק עם השיעורים, כי עושים, תעשה לי שיעורים כפולים, אין טעם, רגוע, לאט לאט. א', זה לא למידה נכונה מבחינה מתודית, אבל בלי שום קשר טכנית, אין לנו אפשרות לספק מבחן, ולכן קחו את הזמן לאט לאט. ושוב אני חוזר, מורי הנהיגה אינם הכתובת לעניין. נכון שאתם לומדים אצלנו, משלמים לנו כסף, אבל אנחנו מקבלים משרד תחבורה וזה מה שאנחנו מקבלים. זאת אומרת, ההקצאות של הטסטים בכלל, זה לא אתם, תסדר לי קומבינה, תסדר לי פה, זה לא אתם. זה הקצאה במשרד התחבורה שאתם מקבלים. הקצאה במשרד התחבורה, שהיחס עומד היום בסביבות 1-6, כשאני אומר 1-6, על 6 תלמידים, אמורה לקבל מבחן אחד. כלומר, אם לומדים אצלו 6 תלמידים מאותה כיתה, כולם שילמו, כולם למדו, כולם באותה רמה, הוא יכול לתת מבחן רק לתלמיד אחד. עכשיו זה משפט שלמה, בוא נראה מה עושים. אז מה עכשיו באמת הולכים לעשות? כי לפי מה שאני מבין, את משרד הרישוי עוד מעט הולכים להרוס שם, לא? לא, משרד הרישוי ממשיך לקבל קהל, אבל כל הסיפור של הטסטים, הן של האופנועים והן של כלי הרכב, הולך לצאת ממשרד הרישוי לאיזה מקום כלשהו בחולון שאנחנו עוד לא יודעים איפה הוא. בכל אופן, ההיסטוריה נשים עליה אביב, ומה שהיה ב-50 שנה האחרונות לתושבי חולון במשרד הרישוי, עתיד להשתנות בזמן הקרוב ביותר. אבל מה זה בזמן הקרוב? העירייה נכנסת לתמונה, העירייה בלופ הזה, היא יודעת איפה הולך להיות המקום, אישורים, תמרורים. למיטב ידיעתי, העירייה לא בעניין. עתידה להיות לנו פגישה עם העירייה, ואז אנחנו נציף את הנושא הזה. לעת עתה אף אחד מהעירייה לא פנה אלינו, לא ביקש שיתוף פעולה, גם לא עם הזכיין שאני בקשר איתו, שום דבר. אז אני בטוח, מנכ"ל עיריית חולון, מר יוסי סילמן, שלבטח צופה בנו עכשיו, קחו את זה למושכות. למען עתיד ילדינו ולמען תושבי חולון, תושבי חולון, הכי חשוב. אנחנו מדברים רק על חולון. רק על חולון. אבי ימיני, בהצלחה. תודה רבה, מייקל. איזה אליפות.